גאולתנו, לא רק בגלל הפסח בא, אבל גם דור גאולתנו. הסביר את זה, כולם יודעים את זה, אני מקווה. קודם כל, קצת עליי, כולם אולי יודעים את הסיפור, פסח שעבר, היינו בשתי אוטות בדרך לטיבריה, אוטו שלי הגיע, אוטו של אשתי ומאיה ורינה לא הגיע. זה כל מה שאני רוצה להסביר על זה. קצת על הבנות, השנה באה בעוד 4 ימים או משהו, ביום רביעי. מאיה הייתה, כמו השם שלה, מים של הקדוש ברוך הוא, מי שאהבה ללמד וללמוד תורה, ומאוד חברתי, ועשתה כל מיני פעילויות לימודים, ממשיכים לעשות את זה בירוחם ועוד כמה, עוד 100 אולפנות פעילויות ללימודים וכולי, בזיכרונה וגם בפרקי אבות. עושים בכל העולם עכשיו 10,000 אנשים משתתפים ללמוד תורה בזיכרונה. רינה הייתה מישהי מאוד בעד שלום, שזה לא מובן מאליו. היא הייתה באולפנת קריית ארבע, מקום כמו כאן אולי אבל יותר ימין, אבל לא מובן שאנשים שם בעד שלום עם הערבים, והיא הייתה אחת כזאת, ומאוד מלא תקווה, להגיד. אוקיי, אני אתחיל ככה. יש 3 דברים שבאים בהרף עין, על פי הגמרא. מציע, הקרב ומשיח. וזאת גמרא שכאשר לומדים דף יומי, רואים את זה, חושבים מעניין, עוברים על זה וממשיכים הלאה, ולא חושבים על המשמעות כל כך. אבל כאשר זה קרה לי, חשבתי על המשמעות של הגמרא הזאת. מציע, מה זאת אומרת? מציע, לפני 2000 שנה בזמן הגמרא, הייתה משהו מאוד יקר. כל בגד לקח שנה לעשות, כמובן. כל דבר היה הסובייט, וכמובן, שנה של עבודה של מישהו זה היום $1,000, כן? אז אם אתה מצאת משהו, אתה עשיר מיד, אוקיי? זאת מציע. אני מצאתי את המציע שלי באוקספורד בשנת 95. אשתי לוסי, אני הייתי אורח של חבר שלי שם לתיקון ליל שבועות. היא ארגנה את התיקון ליל שבועות בשביל הסטודנטים באוניברסיטה, ופגשנו שם 2 ימים, ואחרי 2 ימים אני אמרתי לסבתא שלי בחזרה ללונדון, פגשתי את האישה שאני רוצה להתחתן איתה. אחרי שהיא הייתה שנה ביפן, היא למדה יפונית, והיא חזרה, התחלנו לצאת, 6 חודשים התארסנו, עוד 6 חודשים התחתנו בסוף הלימודים שלה. היא הייתה המציע שלי, והחיים שלי השתנו בהרף עין. דבר שני, הקרב. מה זה הקרב? לפני 2000 שנה, בזמן הגמרא, הקרב הייתה דבר שממית מיד.
לא היה תרופות אז, ומי שקיבל, מה זה, הקרב, מת במקום, והיום מה ששווה לקרב זה שני מחבלים עם קלשניקוב ו20 כדורים, והכל נגמר בדקה אחת. אז החיים שלי השתנו בהרף עין בגלל הקרב. אז אם לא חוויתי את ההשתנות של החיים שלי בהקרב וגם במציאה, לא הייתי מאמין שהחיים יכול להשתנות, שהמשיח יכול לבוא בהרף עין. עכשיו שראיתי, אני מאמין. אז כתוב שהמשיח יבוא קימה קימה, שהדור של הגאולה שיבוא קימה קימה, אבל גם אנחנו יודעים שקרה לנו כבר בחיפזון. אז אני חושב שהרב דרוקמן מסביר שכמו נץ החמה, קצת אור ועוד אור ועוד אור, ואז פתאום בא השמש, אז יש גם קימה, ואז גם פתאום, גם בחיפזון, ורק אחרי שרואים את השמש יודעים שזה כבר הגיע, שהיית בפנים התהליך כל הזמן. אני חושב שאנחנו בתהליך הזה, רק לפני הנץ החמה, ואני אסביר את זה בעזרת השם. אז עוד שאלה, ונחזור לרעיון של גאולה, איך להגיב לטראומה, אוקיי? אני הייתי בטראומה, משפחתי הייתה בטראומה כבר שנה, יש לנו קצת ניסיון, לא מומחים, אבל יש על מה להגיד. יש שני דרכים להגיב לטראומה. דרך אחד זה אופן טבעי, ודרך שני זה אופן יהודי. והם לא אותו דבר, כי בדרך כלל יש לנו תרי"ג מצוות, זאת אומרת ציוויים מהקדוש ברוך הוא, לא צריך ציווי אם זה משהו שבא באופן טבעי. אז כל המצוות בעצם הם דברים שהם לא טבעיים. אז אין מצווה לאכול כל יום 3 פעמים, אבל לפעמים יש מצווה לצום. אין מצווה לישון כל לילה, אבל לפעמים יש לנו מצווה ללמוד תורה כל הלילה, כמו תיקון לילה וכו'. אז מצווה זה בדרך כלל משהו זה בלתי טבעי. אז גם עם התקווה למשבר, יש שני אופציות. יש האופציה הטבעית ויש האופציה היהודית, המצווה. אז מה האופציה הטבעית? אז זה בדיוק מה שכולם עשו רגע שפתחנו את הפלאפונים אחרי שמחת תורה. אז איך הרגשנו? מיד אחרי ראינו הבינו מה קרה. איזה הרגשות היו לנו אז? עצב? פחד? כעס? איזה הרגשה כאילו, כמו שהרב עידו אמר, צריך לנקום את... כן, נקמה? טוב, בסדר. הכל, כן. ואם היו לנו עוד 10 מילים לכל אחד, זה לא מספיק להסביר את כל ההרגשה שהרגשנו, וגם כשמרגישים עכשיו, כשאנחנו חושבים על מה קרה. וזאת תגובה של איוב בתנ"ך. איוב, מי קרא את ספר איוב? אוקיי, טוב. לא הרבה. רוב הרבנים, אני דיברתי במשרד הגיור שבוע שעברה. לא ידעתי למי אני מדבר, חשבתי מזכירות, אנשים במשרד שם, אני הגעתי והיו 20 דיינים עם כובע שחור לפניי, ושאלתי אותם את השאלה מי קרא את ספר איוב, אף אחד. אני אמרתי, רוב הרבנים לא קראו את הספר איוב, ומעניין,
למי שלא קרא את זה, זה 42, אני לא ממליץ את זה, 42 פרקים. בפרק הראשון, הקדוש ברוך הוא נותן לאיוב כל טרגדיה תחת השמש. אחרי כן יש 40 פרקים, הוא יושב על התחת בסלון שלו, כל החברים באים לבקר אותו, אומרים לו, אולי מגיע לך, אולי לא מגיע לך, אולי אתה רשע, אולי אתה צדיק, אולי הקדוש ברוך הוא אכפת לו, לא אכפת לו. בסוף לא באים לשום מסקנה, וברוך השם בפרק 42 הקדוש ברוך הוא נותן לו סיבות לשמוח, והוא יוצא מהסלון, אנחנו סוגרים את הספר, וזאת סוף הסיפור. חוץ מהעובדה שחז"ל אומרים שיש שתי דברים. קודם כל, סיכוי גדול שזה לא קרה, שזה לא אמיתי, ושנית כל, שאם זה כן קרה, סיכוי גדול שהוא לא היה יהודי. למה הוא לא היה יהודי? כי זה לא תקוות יהודית. לשבת בבית, ואנשים באים לבקר אותך, ואתה מדבר על כל האופציות וכו' וכו'. אז כשאני אומר את זה, נשמע קצת כמו מנהג יהודי אחרי טראומה. איך קוראים את זה? שיבה. שיבה. אבל שיבה אומרת מה? שיבה? שיבה מה? מנסים לנחם. אבל מה זאת המילה שיבה? 7 ימים. 7 ימים של? אבל. של אבל, אוקיי. כמה ימים של אבל יש במשך השבעה? 7. כל יום. אז לא מטבלים בשבת, וגם יוצאים ביום האחרון בבוקר, אז 5:30. אז שבעה, הפירוש של שבעה זה לא 7 ימים של אבל, כן? אז מה המילה שבעה? מה קורה ביום השביעי של השבעה? שזה מיוחד ליהודים, כי לכל תרבות בעולם יושבים בבית אחרי טראומה כזה, באבלות, האנשים באים לבקר, אבל מה קורה במיוחד על פי ליהודים ביום שביעי? קמים, כן. יש את הארוחה שעושים. זה ביום הראשון, אבל ביום שביעי קמים ויוצאים. אז המצווה זה לקום לצאת. אני קראתי היום, מירם פרנס אמרה שהפרק האהוב ביותר שלה הייתה, זה בשמואל ב', כתוב על דוד המלך שהוא איבד הבן שלו, שהוא צם ובכה וכו', ברגע שהוא מת הוא יצא ואכל אז שאלו אותו למה אתה עכשיו, הוא אמר, כאשר הוא היה חולה, אני הייתי יכול לעשות משהו, עכשיו שאני לא יכול אני צריך לצאת ולהתחיל מחדש לצאת. אז אני חושב זאת בדיוק התגובה היהודית. ומהדוגמה האישית לזה, הייתי אומר רבי עקיבא. רבי עקיבא הוא איבד 24,000 תלמידיו בפרק של 7 שבועות. דרך אגב, היה לי כבוד לפגש עם רב ויצמן, הראש של בני עקיבא בארץ. שאלתי אותו כמה סטודנטים יש בבני עקיבא היום, 24,000. אני אמרתי, אוקיי, אני יכול לקרוא, אז קוראים לך רבי עקיבא. והוא איבד 24,000 סטודנטים בפרק של 7 שבועות, ומה הוא עשה? הוא היה זכות לשבת בבית, ללכת לדיכאון, להתעלם מהעולם. אם לא היינו שומעים אותו עליו אחר כך, אף אחד לא יכול להאשים אותו, אבל זה לא מה שקרה. הוא יצא, הוא בכה בעוד 5 תלמידים חדשים, רבי אליעזר, רבי יוסי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה ורבי מאיר, והם כתבו את המשנה, ובגללם יש הגמרא, ובגלל זה יש כל ספר קודש בעולם. אז בגלל רבי עקיבא, בגלל שהוא לא עשה את מה שאיוב עשה, אבל הוא עשה משהו חדש לגמרי, אז יש לנו כל התורה, אנחנו כאן היום בעצם. אז איך רבי עקיבא ידע להגיב לטראומה באופן הזה?
איך הוא ידע שזאת התגובת הנכונה ליהודים? אז אני חושב שהוא הסתכל בספר מיוחד, שנקרא התורה, ראה סיפור נפלא על עם אחד שנפלה לרמה הנמוכה ביותר, תחתית הבור, מינוס 49, ורגע לפני אנחנו התעלמנו מהעולם, 100%, הקדוש ברוך הוא לקח אותנו להר סיני, ונתן לנו את התורה אחרי 7 שבועות, וברוך השם. אז הוא ראה בתורה סיפור של עם אחד שנפל למשבר גדול, ואחרי רגע קצר הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הגאולה הגדולה, הרגע החשובה ביותר בהיסטוריה של העולם בעצם. אז הוא חשב, אולי זאת הסיפור של העם יהודי, ואנחנו יודעים עכשיו שאחרי השואה, 3 שנים אחרי השואה, מה קרה? קמנו את המדינה, וב-67, אחרי שקברנו 10,000 קבורות מסביב הארץ, אחרי 6 ימים קיבלנו השתחררנו את הכותל ביהודה ושומרון וכו'. אז בפסקת זאב כמובן, כן? אז אנחנו יודעים שזאת היסטוריה של עם ישראל, וגם כתוב בכוזרי, אם אנחנו נוטים זרע באדמה, זה מרכיב לגמרי, ורגע האחרון, בדקה 90, קצת ירוק מופיע מהגרעין, וגודל צומח לעץ שחי אלפי שנים. אז זאת טבע, זה טבע, וזה גם איך עם ישראל פועל בעולם. יש לנו משבר, אחר כך יש לנו צמיחה גדולה. ומה שקרה עכשיו זה בדיוק אותו דבר. בגדול היה לנו משבר גדול בשמחת תורה, משהו שאף אחד שחי עכשיו ראה, חוץ אולי מהם שהיו בשואה, יותר גדול מ-73, 67, 48, יותר אכזרי אפילו מהשואה, וברור שצריך להיות גאולה גדולה שנובע מזה. והקדוש ברוך הוא גם נתן לנו כמה רמזים. למה? כי קרה בשמחת תורה, ברגע שפתחנו את ספר תורה מחדש וקראנו את בריאת העולם, אז הקדוש ברוך הוא אמר לנו בעצם, אתם בעולם חדש, מתחילים עולם חדש. וכולם בארץ מרגישים עכשיו שאנחנו בעולם חדש, לא זוכרים בכלל מה קרה לפני 7/10. וגם בחוץ לארץ, יהודים בכל העולם מרגישים שהעולם השתנה, וגם גויים מרגישים עכשיו שהעולם משתנה. עכשיו, לא זוכר שלפני שמחת תורה, ביידן לא רצה לבוא לארץ, לדבר עם נתניהו וכו'. נתניהו היה הרשע הגדול בעולם. עכשיו, השבוע, הוא התקשר אליו, ראש ממשלה של אנגליה וצרפת וכל העולם באו לבקר אותו, מתפללים שהוא לא יתקיף על איראן יותר מדי בשבילם וכו' וכו'. הוא עכשיו מלך העולם, ולפני 6 חודשים הוא היה הרשע שלהם. אז הכל השתנה באופן מעניין, וזה דבר טוב. זה דבר טוב מאוד. אני חושב, אחרי האסון, שזה לא טוב, אבל מה שקרה מאז, מאוד מעניין. איזה מילים, 2 מילים הראשונים של הקדוש ברוך הוא בתורה, בבריאת העולם? ויהי אור. אוקיי, איזה אור? אור של השמש? איזה אור הגנוז? לא אור של השמש, למה?
לא נברא עד יום רביעי, אז האור של יום ראשון זה אור של האמת בעצם, אור שמאיר על הטוב ועל הרע. הקדוש ברוך הוא אומר, זה טוב, כל יום והיה טוב, אוקיי? אז האור של טוב ורע האיר בעולם. עכשיו, ביום ראשון אחרי ספר התורה, האור של אמת האיר על העולם, וראינו את הרוע הטהורה בכל העולם. האנשים צועדים, אומרים מוות ליהודים בכל העולם, ברחובות של ניו יורק, בפריס ולונדון, וזה דבר נפלא וטוב בשביל העולם, שרואים את זה. אוקיי? זה מרגיש קצת מוזר שזה קורה, אבל האנשים האלו קיימו לפני ספר התורה, רק שהם לא באו לרחובות עם דגל פלסטיני ולא זעקו מוות ליהודים. עכשיו שהם עושים את זה, כולם יכולים לראות את זה, ואנחנו בדור של אמת. אנחנו עכשיו בתקופה של אמת. זה קצת מוזר, אבל אני אתן כמה דוגמאות ואתם תראו את זה. נשיא ביידן עמד, נתן נאום נפלא אחרי האסון של 7/10, וזה היה הנאום החזק ביותר מכל מלך בהיסטוריה של העולם, יותר חזק מצ'רצ'יל, בעד ישראל והזכות שלנו להיות כאן, להגן עלינו וכו'. וזה מאיש אחד שלא יכול לעלות לבימה בלי לנפול, ולא יכול לסיים את הנאום שלו בלי לשכוח על מה הנושא. וזה היה נס, okay? אבל כתוב בקהלת שהלב השם לב המלך ביד השם, והרמב"ם אומר שיש בהלכות תשובה שיש עיקרון, יש לכולם בחירת חופשית, חוץ ממלך. למה חוץ ממלך? כי מלך יכול לעמוד לפני 350 מיליון אנשים ומצווה אותם לעשות משהו, וזה לא פייר אם הוא לוקח את הזכות לבחירת חופשית שלהם. אז בגלל זה הקדוש ברוך הוא לפעמים מדבר דרך קרונו, ואין לו בחירת חופשית, על מנת שיהיו לכל הציבור בחירת חופשית. וזה מה שקרה, ואם לא מאמינים בזה, אז לפני חודשיים שביבי פעם ראשונה אמר שהוא רוצה להתקיף ברפיח, היה הזדמנות נפלאה לביידן להגיד לא, don't, או משהו, המילה הבודד שיש לו, don't. אבל אם פותחים את הטלוויזיה, היוטיוב, על מה הוא דיבר שבועיים, הוא לא יכול לדבר. הקדוש ברוך הוא לקח ממנו כוח דיבור שבועיים מלאים, וכל פעם שהוא רצה להגיד עזה, הוא אמר אוקראינה. זה היה נפלא. הוא היה כמו איש עם דמנציה גמורה. אז הקדוש ברוך הוא משחק עם ביידן היום, וזה ברור. אם לא מאמינים בזה, מי לא ראה את חבר כנסת של טורקיה, שעמד וקילל לישראל 2 דקות ומת על המקום? כן? שזה לא... אנחנו בעולם חדש. זה לא קרה בעולם ראשון שלנו, זה קרה עכשיו בעולם החדש שלנו. מי לא ראה 3 נשיאות של אוניברסיטות לפני קונגרס, לפני 4 חודשים, ששאלו אותם האם לקרוא לרצח עם של יהודים נגד הפוליסייה של האוניברסיטות, והם אמרו, זה לא נגד האוניברסיטות, זה תלוי על הקונטקסט, על ההקשר, כן? וזה גם מוזר, זה אמת, זה האור שבעיר על אמת. למה? כי זה, כן, זה הפוליסיה של האוניברסיטות, שהם, לא אכפת להם אנטישמיות, אכפת להם אם אתה נגד השחורים, הגאים והמוסלמים, אבל נגד היהודים זה בסדר גמור. אבל שהם אמרו את זה לפני קונגרס, בסרטון שעכשיו יותר ממיליארד אנשים ראו בעולם, זה אמת. זה האמת מאיר בעולם, זה נפלא. עוד פעם, מה עוד? איראן, אוקיי? ישראל חסל
כמה חיילים שלהם בסוריה. וחיכינו למענה שלהם, כן? מוצאי שבת לפני שבוע, כן? ואם הם היו חכמים, אולי הם היו אומרים, אנחנו לא עושים כלום עכשיו, אנחנו עושים על זה ונראה כמו גדולים של המדינות, אוקיי? או אם הם היו שולחים רק, מה זה, UAV, דרון. רחפנים. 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 אחרי 8 שעות. אנשים אומרים, בסדר, זה רק סימני. אבל שהם עשו מה שהם עשו, וגם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו נס גדול, זאת נתן לביבי, לנו בעצם, למדינה שלנו, אפשר לעשות מה שאנחנו רוצים עכשיו. יש לנו רשות לעשות מה שאנחנו רוצים, גם ברפיח, גם באיראן, גם ברוך השם, זה מתנה גדולה, וגם זה אמת בעולם. למה? כי אנחנו יודעים שאיראן רוצה להרוס אותנו. אבל שהם עשו מה שהם עשו, זה מתנה, זו מתנה. כי בדרך כלל, מה שקרה בעולם עד עכשיו, הכל סודי, אנחנו ידענו את הכל, אבל בגלל שהעולם לא יכלו לראות את זה, אנחנו לא יכלנו לעשות כלום. אבל עכשיו יש לנו רשות לעשות מה שצריך, וברוך השם לסיים את הסיפור. אני אגיד לכם, קודם כל, אם הייתי צריך לתת שם לעולם הראשון שלנו לפני ספר תורה, הייתי קורא את זה עולם של גלות. ועכשיו אני אומר, אחרי ספר תורה, אנחנו בעולם של גאולה. אנחנו בעולם של משיח. ואני לא חושב שזה דעה חיצוני, אני חושב שזה פשט. למה זה פשט? כי כתוב בגמרא, בשם שמואל, וזה פסק הרמב"ם, אין בעולם הזה לימות המשיח חוץ משיבוד מלכות בלבד. מה זה שיבוד מלכות? זאת אומרת, איום קיומית של מדינות אחרות בחוץ לארץ. אז אם היינו שואלים כל איש ברחוב של ירושלים היום או חיפה או תל אביב, מה המטרה של המלחמה הזו? כולי עלמא אני חושב שזה לסיים את האיום של חמאס, חיזבאללה, איראן וכולי, וארצות הברית, אני קורא בזה נגדנו. אז אנחנו בעצם במלחמת קיומית הראשונה, אני חושב שהמטרה לסיים את כל האיום בכל המדינות בחוץ לארץ. זה בהיסטוריה של המדינה, וגם בהיסטוריה של עם ישראל ב3,500 שנה, לא היו לנו מלחמה כזו עם המטרה הזו. בכל המלחמות האחרות זה לסיים את הבעיה הנוכחית, וזהו. אבל עכשיו זה לסיים את כל הבעיות ביחד. ואני חושב, אני רק רוצה לתת לכם אולי משהו לדבר בליל הסדר שלכם על איך, אני חושב שהשנה אנחנו דור גאולה. הנושא החשוב ביותר בליל הסדר השנה מדבר על מה זאת בדיוק גאולה, איך זה ירגיש, מה זה גאולה בשבילנו, מה האופציות של גאולה, איך זה יכול לקרות מעכשיו. אני אתן לכם אופציה אחת, אני לא נביא, אז אני לא יודע אם זה יקרה, אבל אני חושב שזה ברור שיש אופציה כזה. יש בעולם מדינה אחת שזה הרשע של כל הרשעים, זה עמלק נגיד, שזה איראן. ויש פילוסופיה של איראנים, זה איסלאמי קיצוני, כן? שאני כולם יודעים, הג'יהאדים. והם המנהיגים של זה בעולם. והם קיימים בגלל שני דברים. קודם כל, אלימות. אוקיי? אם בעולם של האסלאם, אם אתה, יש מספיק אלימות, אתה יכול להיות המנהיג.
אבל זה לא מספיק, רק אלימות. רוב וכולי, ופיצוצים וכולי. גם צריך שקר. למה? כי בדרך כלל אין לך באמת מספיק אלימות להכניע, לשלוט על כל האוכלוסייה. לשלוט על כל האוכלוסייה. ומה אתה צריך? זה גם שקר על מנת להראות שיש לך יותר ממה שיש לך. To pretend. איך זה pretend? להעמיד סמכות. מתפנים שיש לך יותר כוח מאשר יש לך באמת. אז בגלל זה, לא רק שכל האוכלוסייה של איראן מפחדים על הממשלה שלהם, והם שולטים על כל האוכלוסייה בגלל זה, אבל כל העולם באמת בפחד מאיראן. ארצות הברית בפחד, אנגליה בפחד, צרפת, ולא רק איראן, אבל כל האוכלוסיות המוסלמיות בכל המדינות הם בפחד שהם יהיו בג'יהאד והולכים להרוג את האנשים, ולכן יש כל מיני דברים שהם עושים בשביל האוכלוסייה הזו על מנת בגלל שהם בפחד גדול. אז אני חושב שיש אופציה אחת, אולי זה יקרה בעזרת השם. אם אנחנו מתקיפים על איראן, ונגיד יום אחד הורסים את כל הפיצוצים הגרעיניים וכל הסטפן וכולי, ביום אחד. אולי הדלק שלהם גם כן. אז החלום של האנשים, השקר שלהם, נשבר ברגע אחד. אז קודם כל האוכלוסייה, כל האזרחים